שישי בערוץ 10, חן ואסף מתחתנים. בוא נה, מלחיץ אותי עכשיו מהניתוח הזה. מה אני אגיד? הניתוח שלי יותר קשה, מה? שלך לא יותר קשה. שלי יותר קשה. שלך זה פנימי. איך זה חלילה, אם הגוף שלי התחתשת, אתה יודע מה זה? אופה, כל הציצי נפל, דוקטור. אה, שברי. מה העניינים? בוקר טוב, אסי. אבא, אה, עברי דם. אה? דם. לא יורד לך דם, שם לך חומוס על הפנים. ביום שישי, חן ואסף מתחתנים. עונת החתונות, לצחוק כל הדרך לחופה. שישי חדש בערוץ 10.